אות המופת על תרומה לחברה מוענק למר יחיאל לנדמן, יושב ראש חברים לרפואה. אנחנו כוועדה יושבים ולפנינו כ100 תיקים שכוללים תיאור של פעילויות התנדבות יוצאות מן הכלל של ארגונים ואישים בישראל, ואנחנו כמצוות כנס ישראל לפדרות אנחנו צריכים לבחור מתוכם 3 בלבד. אנחנו שוקדים ושוקלים ובוחרים ב3 שהם במידה רבה ראשונים בין שווים. יחיאל לנדמן, יושב ראש חברים לרפואה, עומד בראש ארגון חברים לרפואה, עוסק בסיוע לחולים בישראל. הארגון מסייע לחולים בדרכים שונות, הם מקבלים תרופות שאינן בסל הבריאות, הקמת מערך לניתוב תרופות שעוברות לחולים שאינם זקוקים להם, לחולים שזקוקים להם, והקמת פרויקט ארצי לחנכות בין סטודנטים לילדים חולים. יחיאל לנדמן הוא הרוח החיה של הארגון הזה. האות מוענק לך על עשייה אינטנסיבית ומקודשת בליווי ובקידום ענייניהם של חולים נזקקים, פעילות שהיא דוגמה ומופת לערך החשוב כל כך של כל ישראל ערבים זה לזה. בבקשה. מוריי ורבותיי, בעומדי כאן לפניכם אינני אלא שליח קבלה למתנדבים רבים הפעילים בארגון שלנו, ארגון חברים לרפואה, ויחד עמי נושאים בעול ואינם חוסכים כל מאמץ אישי וארגוני כדי לסייע לנזקק, כדי לתת מענה לחולה הזקוק לתרופה, לחולה שאין ידו משגת ביצוע פרוצדורות רפואיות מצילות חיים כזו או אחרת. גבירותיי ורבותיי, יותר ויותר אנשים, ואין זה חשוב כלל מהו המעמד החברתי שלהם, כאשר נתקלים בבעיה רפואית רצינית, הם משוועים לעזרה, לעידוד, לסיוע, לתמיכה. לפעמים מדובר בעזרה כספית שהיא מצילת חיים, ולעיתים, וזה לרוב, מדובר בעזרה מורלית. לצערנו הרב, במציאות הישראלית, חולה במחלה המחייבת טיפולים רפואיים יקרים או תרופות שאינן כלולות בסל הבריאות, אחד דינו לסבול. הביאו לנו פנייה של אם ל10 ילדים שבעלה נכה, ו2 מהילדים שלה סובלים מאוד מטיפולי שיניים למשל. הם צריכים דחוף סיוע לשיניים והיא לא יכולה וכסף אין. הפנינו את הפנייה הזאת לחלק גדול מהתורמים שלנו, ואישה נפלאה מפלורידה, גברת שרנה מוסקוביץ', הרימה את הכפפה. הפנייה הייתה בינואר, ומאז ועד היום למשל למעלה מ30 ילדים ב10 חודשים האלה שעברו, למעלה מ30 ילדים נעזרו בטיפולי שיניים, כולם מהפריפריה, כולם כאלה שהמצב הסוציאלי שלהם לא מאפשר להם את הטיפול, נעזרו בקרוב ל$100,000 עד עכשיו. נושא ניתוב התרופות תפס אצלנו את הנפח העבודה הגדול ביותר, כאשר באמת ב90% מהמקרים אנחנו לא רואים לא את התורם את התרופה ולא את המקבל התרופה. היה לנו מקרה מעניין רק שבוע שעבר, שפנה אלינו מישהו מרחובות שיש לו תרופה מאוד יקרה, שזה עוזר לנשים במחלה ונשים בהיריון, עלותה בערך כ14,000 שקל. והוא אומר, אני לא רוצה שהחולה יגיע אליי, אני רוצה שדווקא מתנדב שלכם יבוא לקחת את זה. שאנחנו מתנדב אליו לשם, ולא ידענו עוד מי צריך את זה. ובדרך חזרה של המתנדב אל המשרד מתקשרת אישה אחת שאומרת, אני בהיריון בחודש החמישי ואני זקוקה נואשות לתרופה ואין לי את הכסף לכך. אז אמרנו לה, תשלחי את בעלך, זו אותה תרופה, תשלחי את בעלך ותקבלי. כאלה דברים נרקמים אצלנו ונוצרים אצלנו יום, רגע מהדבר הנפלא הזה של טיבור התרופות. כאשר אם מתרגמים את זה, את התרופות שהעברנו וסידרנו לערך כספי, זה עובר את 7-8 מיליון שקל בשנה האחרונה. ומי שרוצה להחכים ולהבין עד כמה חיונית הפעילות החברתית לקיומנו כעם וחברה, הוא יועיל להדרים לפה, לכנס שדרות, כדי להתרשם ממימוש המחויבות הבאה לידי ביטוי במטבע שטבעו חכמינו, כל ישראל חברים, כל ישראל ערבים זה לזה. תודה רבה לכם.